פרק 42. המעבר לביתה החדש מילא את ליה בהתרגשות עצורה, תוססת, ותיאוריו הססגוניים של שלוון על יופיה של הטירה והשדות המקיפים אותה עוררו בה ציפייה כבושה לצאת לדרך. ומלבד זאת ההשפלה שחשה כאשר נכנסו אחיותיה אל אולם התפירה מבלי שהוזמנו לשם עדיין הייתה צרובה בחזקה בזיכרונה. והרעיון להשאיר מאחוריה את חצר המלכות על תחכיה קסם לה. וכאשר החליט בעלה להזמין את בנות משפחתה לעבור באחוזתם בדרכן הביתה, מקף הפך אושרה למושלם. אחיותיה שהיו סקרניות ונרגשות כמעט כמוה הקיף אותה במעגל הדוק כאשר יצא מן הארמון לעבר שלוש הכרכרות המעודרות שיובילו אותה לגיאת נקודותיים, אחת עבור הנסיך ועבורה, אחת גדולה במיוחד עבור בנות משפחתה, ושלישית לאין ספור התרמילים עתיקים והקופסאות שהכילו את מתנות החתונה שקיבלו שניהם. תיק שאני קניתי היום בחוזרי מפארק רמת גן. אלא שברגע האחרון השתנה דבר מה. שלוון שהתעכב מעט מאחור התקרב אליה בפנים מוטרדות, וכשקמת של חוסר נעימות מצטייר בין גבותיו אמר נקודותיים: ליה, חל שינוי, אבי אינו מעוניין שהנער ירכב על סוס, תוכלי אולי לנסוע יחד עם אחיותייך כך שאני אוכל לשבת איתו בקרקרה הקטנה, במרכאות, סימן שאלה במרכאות. המילים הפתיעו את ליה וגם פגעו בה, אבל היא השפילה את ראשה ומשכה בכתפיה. אמש כבר סיפר לה בעלה את סיפורו של הנער והסביר לה על הפיצוי שמעוניין אביו להעניק לו. הוא גם נקב באוזניה בסכום הנאה אותו ישלם להם המלך תמורת אירוחו של הנער. וליה שידע היטב את ערכו של כסף קיבלה את העובדות בהכנעה. אני מצטער במחאות, אמר שלוון, אבל יהיה לכן נחמד יחד, נכון? סימן שאלה במרכאות. בטח במרכאות, אמרה צביה. אחר כך נפרד ללא יודעת כמה זמן. ליה, תנצלי כל רגע שאנחנו עוד כאן במרכאות. ותמיאל שטרם זכתה בבעל שיסביר לה את תורת התככים המלכותית, שאלה נקודותיים. הנער ההוא שראינו אתמול, סימן שאלה. זה עם מחלת האור, סימן שאלה. למה, סימן שאלה? הרופאים חושבים שגם דרך הברדס השמש יכולה להזיק לו, סימן שאלה במרכאות. במרכאות, אמר שלוון. תודה ליה, במרכאות, הוא נשם
עמוקות ואז שאל נקודותיים. שאלך לקרוא לו, סימן שאלה במרכאות. ליה חייכה במאמץ. למה לא? סימן שאלה במרכאות. אמרה בגבורה. אבל אולי אחד המשרתים יוכל לעשות זאת במקומך במרכאות. הוא ידיד קרוב במרכאות, אמר שלוון, מיד אחזור במרכאות. כמו שירה בכל קבוצת משוחחים בנטל שלוון חלק מקף, גם הפעם הותירה פרישתו של שלוון חלל שהתקשה להיסגר. רגעים ספורים חלפו בטרם העלתה מישהי מעין רעיון למשפט כלשהו שיאפשר את המשכה של השיחה. בגיעת מגדלים דובדבנים, סימן שאלה במרכאות, שאלה תרצה. ליה פתחה את פיה כדי להשיב, אולי מהירה לסגור אותו, שכן מהמבואה הפנימית יצא המלך יוסף אל החצר, על פניו נערה פנימית שהעצימה עוד יותר את קסמו הטבעי. איכן בני, סימן שאלה במרכאות, שאל בנעימות. ליה קדה קלות כנדרש, הלך להביא את מעללל, עוד מלכותך במרכאות. מצוין, במרכאות, אמר המלך בעליזות. האור השפוך על פניו מתעצם עוד יותר. אני מקווה שהנסיעה תעבור על כולכם בנעימים. גיעת היפה תמלא את לבכם עושר ותראו בימים. מקף במרכאות. ואז יראה משהו שלא נשכח מליבה של ליה ימים רבים אחר כך. נקודותיים. שער ברזל בכותלי החצר נפתח בכל חריקה ונכבט בקיר בכל עמום, ומן הפתח הפעור נכנסה פנימה קבוצה בת לכל הפחות 10 חיילים, שספק דחפו ספק גררו. גבר גבוה קומה, חום שיער שפציעותיו היו רבות ואלימות במידה כזו שבאינסטינקט אמאי סובבה תרצה את לפי ומשכה אליה את בני, קוברת את פניה של הילדה בסמלתה. ליה, שאיש לא התנדב לחסות את עיניה, סובבה את ראשה, מחפשת אחר שלוון ואחר סיכוי כלשהו לעזור לאסיר שנגרר בסינה כה בולטת על גבי מרצפות האבן החלקלקות. אבל שלוון היה רחוק ממנה, סמוך ליציאה מן הארמון, זרוע מונחת בידידות רבה על כתפו של הנער במסכה, והבעת פניו מגלה כי הוא משמיע באוזניו בדיחה. ובעוד היא מתבוננת בהם וממתינה כי בעלה יסב את ראשו לעבר העגלות, מקף השמיע הנער במסכה כל זוועה. שמעת את זרוע של הנסיך מעל כתפיו ורץ לעבר דמות האדם המיוסרת כשהוא צועק אליהו, סימן קריאה במחאה. החיילים עצרו,
מביטים בפליאה במסכתו הלבנה של הנער שנעשתה מבד עדין ויקר למראה, ובצעיר והאהוד בנסיכי כוזר שניסה להדביק את קצב פסיעותיו. גם האיש החבול עצר, הישיר את מבטו אל חורי עיניה של המסכה, ובקול יציב שנשמע זר עד מאוד ביחס לפניו המאוחות אמר נקודותיים: לא נער, שמי אביי במרכאות. אליהו מקף במרכאות. קורא שוב הנער, ידו מושטת קדימה, אבל החיילים גררו את אסירם הלאה לעבר הירידה למרתפים. כנראה טעית בזיהוי במרכאות. ידו של שלוון הונחה שוב על כתפו של מעללל, אבל הפעם היה מגע מדריך יותר וחובק פחות, ובעוד הוא מדבר בחביבות זרוע מנחה את מעללל בתקיפות לעבר העגלה. לך, הרי לא צריך לספר שאנשים עשויים להיות דומים עד כדי בלבול במרכאות. ובאמירה זו הוא פותח את דלת הכרכרה בעצמו, עודף וכמעט משליך את מעללל פנימה, אחר כך הוא עולה בעקבותיו, משגר מבט ארוך ורב הבאה לעברם של אביו ורעייתו הצעירה ליה בולעת את רוקה נקודותיים. אני חושבת שגם אנחנו צריכים לזוז במרכאות, היא אומרת. אמא, בנות, סימן שאלה, בנה במרכאות. עכשיו משום מקום מופיעה גם המלכה בחצר, ונפרדת בחיבוק כליל מן המחותנת, נושקת על לחיה של הקלה, מנופפת בקצות אצבעותיה לעבר הבנות, והכרכרות מתחילות לנוע בכל קרקוש ושקשוק. אבל הקולות הללו נותרים מחוץ לדפנות העץ של המרכבות עצמן, דממה שוררת בכלי רכבן של בנות סנפאל, ובכרכרה המעודרת המובילה את שלוון ומעללל, עמוקה השתיקה אפילו עוד יותר. האיש מקף במרכאות, אומרת חוגלה לבסוף. זה אביי, שמעתי אותו אומר במרכאות. תרצה אינה מגיבה, וצביה מרידה אומרת נקודותיים. גם אני שמעתי, זה אביי המפורסם ליה, סימן שאלה במרכאות. הנסיכה מושכת בכתפיה בלא אומר, מנסה להתמודד עם מראה הפנים, החבולות וכתמי הדם על בגדיו של האיש. הם יארגו אותו כמו שהורגים כלב במרכאות, אומרת תמייל עיניה גדולות וחברות. איך תפסו אותו, אמא, סימן שאלה במרכאות. תרצה מלכלכת את שפתיה בקצה לשונה נקודותיים. אין לי מושג, במרכאות, היא אומרת בשקט. כולם כבר היו בטוחים שנרצח לפני שנים, אבל אולי זו הייתה ההטייה שבעזרתה הצליח לשרוד עד היום במרכאות.
הוא היה איש אמיץ, נכון? סימן שאלה במרכאות שואלת צביה. משי מזיפה פניה. לא היה הוא עדיין. סימן קריאה במרכאות. את חושבת שתוכלי לעזור לו איכשהו? ליה סימן שאלה במרכאות חוקרת בני. ליה עוצמת את עיניה ומשינה את ראשה על שכבת הריפוד האדומה המחפה את כתליה הפנימיים של המרכבה. תתפללנה עליו במרכאות, אומרת תרצה. תפילות תמיד יכולות לעזור במרכאות. שיחיה סימן שאלה במרכאות שואלת בני. שישתחרר במרכאות, מתקנת צביה. שהבורא יעזור לו במרכאות, אומרת תרצה בקול מתון ושקט. יגן עליו ויציל אותו. תמיאל פרק קוף קף בבקשה במרכאות. קולה של תמיאל ברור וחיתוך העברות שלה מדויק, אבל הפעם מגלה ליה כי היא אינה מסוגלת לחזור על המילים שמשמיעה אחותה אם יפלשו חיילות הטיל אל אדמות כוזר החדשה כדי לשחרר את הבאי ממאסרו. מה יהיה גורלו של שלוון סימן שאלה, שאלה סימן שאלה, של כל הנשים הנחמדות והעליזות שאירחו לה לחברה בימי שבע הברכות שלה סימן שאלה. ידה של תרצה מרפרפת על זרועה של ליה בליטוף קטן ומהיר, אבל נראה לליה שאימה אינה משערת נכון מהן מחשבותיה, וזאת ולא אחרת היא הסיבה בשלה. פורצת ליה בבכי. המרכבה המפוארת מטלטלת על גבי אבני הדרך ושלוון תופס בחוזקה את ידית האחיזה, אבל מעללל אינו מרגיש כלל בקפיצותיה של העגלה. שלוש הברות לכדו את כל מחשבותיו. רגשותיו וכוחותיו יצרו חיץ שקוף ואטום בינו לבין העולם כולו. לא, נער, שמי אביי. תוריד את המסכה שלך, מעללל במרכאות. קולו של שלוון נעים אך מצווה. אני רוצה לראות את הפנים שלך במרכאות. מעללל אינו מסוגל לנוע עכשיו למפרע. הוא מבין הכל, מבין יותר מדי. אבל עכשיו מאוחר מכדי לתקן זאת. מאוחר עד מאוד. כפונו של בן חסותו אינו נושא חן בעיניו של שלוון, והוא מושך בעצם במסכה ומגלה את פניו של מעללל. הפנים חיוורות, האור שסביב השפתיים כמעט חלחל, ולא נראה ש לשלוון כי הגורם לבעיה אינו היעדר אוויר תחת בד המסכה. העיניים פעורות, הישונים מורחבים. זו טעות במחאות, אומרות השפתיים החברות. זה אליהו, חבר טוב שלי, אני מכיר אותו מזמן במחאות. 5 שנים סימן שאלה במחאות, מציע שלוון חרש. מעללל משפיל את ראשו ומשהו חמוץ צורב את הפפיו מבפנים.
ידידך מן היער בא לעיר וסיכן את חייו כדי להציל את אלו שלך. אוי אלוקים, הוא אינו מסוגל לשאת זאת. שמח לשתף. תודה לספר מעללל מאת קינן.